כן, הנה. אוקיי, תגיד, יש פה כל הליקויים. פה המשאבה, יש פה נזילה. אוקיי. אוקיי. פה יש מחבר צילם. קומסי קומסה. החלק החשוב זה שם. שזה כבר, מבחינתי זה בככה. כל זה חלודה, אני מצלם. צריך להחליף את הצינור, זה לא מספיק. צריך להחליף את כל הצינור? גם פה, מחבר. צינור, אוקיי, מחבר. כן. פה. מחבר, צינור, זה שתמיד, זה עוד שנה זה מגיע לרמה כזאת. כל החלודה הזאת היא לא צריכה להיות. בדיוק. וגם פה, כלום, אמרתי לך, גג 4 שנים. זה מההתחלה עשו את זה לא טוב. וכל החלודה פה, לא תקין. זה עוד אפשר. לא, אבל זה התפתח, הנה, תראה, פה אין חלודה. כן, זה צריך לראות ככה, זה לא צריך להיות איפה שיש חלודה, זה יתפתח. זה ארגז של כסף. ברור, זה מאוד יקר. למה? זה כתרים, זה... הנה, נזילה פה, חיה של נזילה. פה יש ממש נזילה, כן. פה למעלה, לא יודע אם רואים, רגע אני אעשה זום. ממש נזילה חיה. הנה, מים.